זה היה יום ראשון, שעות הצהריים. יום ראשון, שעות הצהריים. אני יושב במשרד שלי, במלחה, שובר את הראש. זה היה בערך אחרי 3 שבועות של עבודה לאחד התחקירים הגדולים של צדק. ואני נמצא במבוי סתום. כי אחרי 3 שבועות של עבודה, יש לי על השולחן מאות פסקי דין, הליכים משפטיים, תביעות, ציטוטים, תמלילים. יש לי איזושהי השערה כללית על מה שקרה שם, אין לי את הסכין המדמם. אין לי את ההוכחה הסופית למה מה באמת היה שם בסיפור. ואז אני מחליט לעשות איזשהו צעד לא כל כך שגרתי. אני מאתר את המייל של פרקליט בכיר מאוד במגזר הפרטי במדינה, ושולח לו מייל שבו כתוב בערך דבר כזה, שאנחנו בעיתון הולכים לפרסם תחקיר גדול על הפרשה. ממצאי התחקיר שמסתמנים כרגע הם שכך וכך וכך, והמעורבות שלו היא כזאת וכזאת וכזאת. אנחנו מאוד נשמח לקבל את התגובה שלו. לא היה לי שום הוכחה למה שקטעתי שם. זה היה בערך איזושהי השערה שלי, ניסיון ככה להשלים פאזל, להשלים תמונה מתוך איזשהו סט של ראיות נסיבתיות פריפריאליות. ועל החיים בעל המוות, מה שיקרה. 30 שניות עוברות, אני מקבל מייל בחזרה. אתה מוזמן מחר ב-13:00 לבוא למשרד שלי ברחוב כך וכך. אני מגיע לשם, מגדל גבוה מאוד באזור המרכז, מגדל יוקרתי. מדובר באחד הפרקליטים בבית הבחירים, אז יש שם עשרות חדרים, שכל חדר עם שולחן מעץ מהגוני, כיסא מאיזה אור תנין, יושבים שם פרקליטים אחד אחרי השני, ובסוף אני מגיע לאיזשהו היכל הכבוד. שם נותנים לי אספרסו קטן, נותנים לי להמתין, אני ממתין 20 דקות, מכנסים אותי לעוד איזה היכל, עוד איזה מבואה, גם שם אני ממתין עוד 15 דקות, ואז אני נכנס אל הקודש. זה משהו שנראה כמו, האמת היא זה פחות נראה כמו משרד, זה נראה כמו איזשהו אצטדיון. אפשר לשחק שם כדורגל בגודל של המקום הזה, אבל כשאתה רואה את כל יצירות האומנות ופסלים ואת כל הקיצור, זה מקום כבד כבד. ואז תרגיל השגריר הטורקי. מושבים אותי מול השולחן, עם כיסא נמוך, מולי 3 השותפים של המשרד, עם כיסאות ככה, כיסאות גבוהים, והפרקליט הבכיר מסתכל על הבניים ואומר לי, אתה יודע, כל כלי התקשורת התעניינו בפרשה הזאת. כולם באו, שאלו שאלות, ניסו לברר, אבל בסוף כולם ירדו מזה. אתה יודע למה? כי הם הגיעו למסקנה שזה סיפור לא מעניין. אז אתם מבינים, אם מישהו פעם ראה את הסנדק, מבינים איך עובדים אז אני אמרתי, זו, כאן זה go no go, כמו שיש במי שצריך לאפס את את ה-05, כאילו, או שזה עובר, או שזה לא עובר. ואז אמרתי, נלך על אני אהיה הטמבל. אמרתי לו, תשמע, כבוד עורך הדין, אני דווקא קראתי את הפסק דין במחוזי ואת האירור שהוגש וזה, ודווקא זה נראה לי סיפור די מעניין. ואז הוא כזה עושה ככה, נכנסים 2 עוזרים, עם סל כזה של ארגזים, ופחות או יותר הוא מבין שהסיפור יצא, אבל הוא מתחיל לנהלת עם מסע ומתן, בלי להגיד שום דבר, אבל אני בעצם מבין שמה שהוא מציע לי זה הסכם עד מדינה. אני אתן לך את הסיפור, כל המסמכים שחסרים, כל הזה, אבל הפוקוס, יש כל מיני שאתה מציג את הסיפור בעיתון, יכולים להיות כל מיני סוגים של פוקוסים. הפוקוס יכול להיות אני, יכול להיות אחרים. תחליט. עכשיו, הוא לא ידע מה יש לי ומה אין לי, אני ידעתי שאין לי. אני ידעתי שבעצם, אם אני רוצה לצאת עם הסיפור הזה החוצה, אמיתית, אין לי אפשרות לגבש את להוציא תחקיר אם אני לא חותם איתו על איזשהו הסכם ג'נטלמנטי, שכמובן לא יחתום ולא יכתוב בשום מקום, על איזשהו הסכם עד מדינה. וזה בעצם הבסיס, בלי זה אין סיפור. אז אמרתי לו, אני צריך קפה. אז הוא אומר לי, בסדר, אז אמרתי לו, אבל לא פה. יצאתי, ישבתי ביני לבין עצמי, 10 דקות, 15 דקות, וזה, אמרתי, ניסיתי לשחזר את כל מה שיש לי, הבנתי שבאמת אין לי שום דרך אחרת לעשות את הדבר הזה, וגם אמרתי לעצמי, אמיתי, זה נכון שאיש הזה היה נבל קטן, אבל הוא היה נבל קטן, הוא לא היה נבל הגדול.
היו בסיפור הזה רשעים יותר גדולים, היו בסיפור הזה אנשים, הוא היה תחילתו באונס סופו ברצון, אבל לא, הוא לא היה באמת, הוא לא באמת המוקד. כלומר, גם אם הייתי, איך אני הייתי, גם אם אני הייתי בלי שום מילוצים, צריך להציג את הסיפור הזה כמו שאני רוצה, אז גם שם הוא לא היה תופס את הכותרת השיט, הוא היה תופס כותרת משנית, או את אחת הבוקזות. בסוף אמרתי לו, חתם, וככה יצא. באמת קיבלתי את כל המסמכים, יצא תחקיר מצוין. אבל הדילמות כאן הן דילמות לא פשוטות, כי בעצם, כי כאשר אני בסוף מביא את הסיפור לציבור, לקוראים, אני נותן להם תמונה חלקית. הם לא מקבלים את כל הפרטים. כלומר, יכול להיות מאוד שאם בית משפט היה צריך לדון, גם בית משפט, הרי עד מדינה זה לא, זה גם משהו שקיים בדין הפלילי, אבל יכול להיות מאוד שאם בית משפט היה צריך לדון בסיפור הזה, אז התוצאות היו שונות. ואין ספק שהמקום הזה, אנחנו עכשיו מדברים על תקשורת. אני רוצה יותר, קצת יותר למקד את הדיון, כי אני רוצה לדבר על תחקירים. עכשיו, תקשורת, אתם יודעים, זה עולם גדול מאוד. זה כמו לדבר על היהודים, או על החרדים, או על הדתיים. שמקור של הקנות מעריב, מסתבר שיש שם 2,000 עובדים. 2,000 עובדים במעריב. עכשיו, מתוך 2,000 עובדים האלה, כמה מהם זה תחקירנים? כמה, בכלי תקשורת גדול, כמה יש תחקירנים באמת? אז מתוך 2,000 עובדים, 5 זה הרבה, 2, 3, 5 אולי, כאילו באיזשהו משהו יותר. כלומר, התחקירנים בכלי התקשורת הם בודדים, בודדים, בודדים. זה בין 1, 2, 3 לכלי תקשורת גדולים, 4, 5 זה קיצוני. רוב מוחלט של התקשורת זה מין איזה בליל כזה אינסופי שאמור למלא עמודים ועיתונים ולחזיק מודעות ומין איזשהו ככה מלל מוצאשי כזה, כאילו שזה עוד ועוד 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 ועוד. אין בזה, זה לא כלב השמירה של הדמוקרטיה, זה החל מסיקור של פריחת הקלונות בנגב וחידושים בסמלה של קייט מידלטון, וזה לא, זה לא תקשורת. ושם באמת, לכן ממילא כאשר אנחנו דנים בשאלות הרות גורל של לשון הרע בתקשורת, אז אני ממקד את זה בעיתונות התחקירים, שהיא יוצאת דופן, היא ייחודית, היא קטנה מאוד מאוד מאוד, היא השפיץ של השפיץ, היא לא מופיעה הרבה. ומאוד מאוד, ולכן אני בכוונה מקדים את ההסתגלות הזאת, כי יכול להיות שחלק מהיתרים, או חלק מערוצי הפעולה שאנחנו נאפיין, שהם רלוונטיים לפעילות של עיתוני התחקירים, הם לא יהיו רלוונטיים לתקשורת ההמונית. כלומר, יכול להיות שמשהו שנכון, שהוא צו השעה, שהוא כורח, שהוא אפילו, אולי אפילו מצווה, אולי אפילו איזושהי חובה ציבורית וגם מוסרית וגם יהודית, עבור עיתונה תחקירים, יכול להיות שעבור עיתונה אחר שעושה את זה במסגרת מדור הרכילות, אז שם באמת היתרים הללו לא רלוונטיים. עכשיו, מה הבעיות? יש קודם כל בעיה של מסגרת, בעיה של מבנה. צריך להבין ש... אני תמיד אומר לכתבים שלי שזה נכון שתחקירן מחפש סיפור. וגם תחקירנים טובים, אין להם הרבה סיפורים. זאת אומרת, תחקירן טוב, אם הוא מצליח להביא, בשנה, אם הוא מצליח להביא שני סיפורים, בום, זה ספק לא רע. לתחקירן טוב, יש לו פעם בחודש סיפור טוב, פעמיים בשנה סיפור גדול. ועל זה הוא עובד, כאילו זה הקצב, כאילו להוציא תחקיר טוב זה המון המון עבודה. אבל גם כאשר הוא מביא סיפור טוב, הרבה פעמים צריך להבין שעיתונאי הוא לא רק מביא עובדות, הוא צריך להביא סיפור, ובסופו של דבר, בשביל שסיפור יתפוס, אתה חייב להכניס אותו לתוך מעטפת דרמטית. בסוף הקורא, חלק גדול מהקוראים, והקוראים זה גם הקוראים, גם הציבור הרחב שקורא את הסיפור, אבל גם פוליטיקאים ואנשי אקדמיה ואנשים שאולי אחרי זה בסוף ייקחו את הסיפור הזה ויעשו איתו פעולה, אלה אנשים שהם רואים כותרת, רואים כותרת משנה, מתחילים לקרוא, ואם שיממת אותם בפסקה הראשונה, הם די מהר עוזבים אותך. גם יש לך סיפור מצוין, ולכן אתה חייב להיות דרמטי, מעניין, צבעוני, להביא הרבה הרבה דברים מסביב, ומה שקורה, וזה משהו שאני הרבה פעמים תופס אותו ביני לביני, הרי בתור עיתונאי אתה גם צריך להיות סופר. אתה צריך להיות סופר, אז אמנם לא עמוס עוז, אבל אתה כן, אתה סופר. אתה משתמש בדימויים, אתה משתמש בצבע, אתה משתמש בתיאורי אווירה, והאצבעות לוקחות אותך. אני הרבה פעמים קורא לי שאני כותב את הטור הגנה מן הצדק, ואני רואה שהאצבעות רצות לפניי. זאת אומרת שהדימויים ונקרא לזה התשוקה, כאילו הספרותית, להוציא טקסט טוב, היא הרבה פעמים משתלטת על התוכן, ואני משתמש בדימויים שאו שהם מוגזמים, או שלפעמים זה understatement, כלומר זה יכול להיות לכאן ולכאן. ויש כאן משהו שלפעמים התמונה היא לא תמונה, היא לא צבועה בצורה מדויקת. אבל בואו ניקח לדוגמה דימויים שהם משרתים ולא משרתים.
אנחנו היינו, הנחנו את היד פעם על מסמך שהוציאה קצינה במנהל האזרחי ביהודה ושומרון. והמסמך הזה היה מסמך שערורייתי בצורה יוצאת דופן, מקומם, כאילו היה שם גברת שנטלה לעצמה סמכות שלא כדין והצליחה להוביל מהלך של התאמרות קשה ובעייתית בחקלאים ביהודה ושומרון, נסמך המצאות משפטיות שהיא יצרה, ממש המצאות משפטיות. כשאנחנו ככה מנסים לברר פרטים והכל בזה, אז אחד הפרטים שגילינו, שלחלוטין לא קשורים, אנחנו כותבים עליה, כותבים על הביוגרפיה שלה, כותבים על המסמך והכל, ואחד הדברים שאני שם לב, שהיא חיה עם בת זוג. יש לה שם משפחה כפול, אבל שם משפחה כפול זה לא שלה, אלא של בת הזוג שלה. היא לסבית מחוץ לאורון בחיים בת זוג. עכשיו, אין לזה שום קשר לתחקיר. זאת אומרת, אם יש לנו ביקורת ציבורית עליה, אז יכול להיות שיהיו אנשים שיגידו שגם זה מבחינתנו לא מקובל, ואין ספק שבקטגוריות המקובלות בתקשורת והכל, לעובדה, לנטיות המניות שלה, אין שום רלוונטיות, לתחקיר ולנושאים שאותם אנחנו רוצים לעלות. אבל אנחנו בתור עיתונאים, בתוך עמי אני הוכי יושב, ואני יודע שאם אני מוסיף את המשפט הזה בקטנה, לא הרבה, אני מוסיף שורה אחת הנטיות שלה, אין ספק שעבור חלק גדול מהקוראים היותר שמרנים, אז זה מבחינתם, זה אבן אחר הנופל, אז כאילו זה משהו, זה מגביר בערה. מבחינתם, גם כזאת וגם כזאת וגם כזאת וגם כזאת, אין לזה שום קשר. זה אסוציאטיבי, זה משהו רגשי, זה לא משרת בשום צורה את התחקיר, זה לא משרת בשום צורה את המטרה העיתונאית, אבל זה כן נותן לך צבע. והצבע הזה, אתה מרוויח עליו נקודות סמויות. זאת אומרת, חלק מהקוראים, כאילו, מבחינתם יכול להיות שאולי פרטת כאן על נמים, שאני לא נכנס כאן בכלל לשאלה על הדיון בתוך הדבר הזה, אבל כאילו, האם בתור עיתונאי אתה מרשה לעצמך להשתמש ולהוסיף את השורה הזאת, להוסיף את הציון של הדבר הזה? שאתה יודע שבתוך עולם הפוליטיקלי קורקט, אז זה לא רלוונטי, אבל אתה יכול כן להציג את זה כפרט יבש, אבל אתה יודע שבתוך הסאבטקסט, בתוך מה שהרבה מהקוראים מרגישים, אבל לא יזו להגיד עצמם בכל, יש לזה משמעות. תשתמש בזה או לא תשתמש בזה? הכלים שבהם אתה מגבש, סיפור. אבל בסופו של דבר, לעיתונאי אין כלים משפטיים. עיתונאי אין לו שמוע ביניכם תמיד. הרבה פעמים, אחת הבעיות, לפעמים יש לנו סיפור. הסיפור הזה מגיע ממקור. המקור הזה מאוד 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 יכול להיות, וזה אני עוד מתיגע כאילו יותר ברחבה בסוגיית המקור העיתונאי, אבל יש לו אינטרס, והוא צד מסוים. אתה רוצה לשמוע את הצד השני? לפעמים הצד השני לא מוכן לדבר. יכול להיות שיש לך מסמכים, יש לך ראות, אבל הצד השני לא מוכן לדבר. לפעמים הצד השני שולח אותך אל הדובר שלו. ולפעמים הוא לא יכול לדבר, כי הוא נושא בתפקיד ממלכתי. הוא שלח אותך לדובר שלו, והדובר שלו מקבל רשימה של 12 שאלות, ובסוף שולח לך משרד כך וכך, נוהג על פי כל דין, את זה, החלטותיו קיבלו את אישור ביקורת שיפוטית של ערכאה עליונה, דרך איזו שורה וחצי לקונית, שהוא למעשה לא נהל איתך שום דיאלוג, למעשה הוא לא התייחס לשום קונקרטית, לשום שאלה, ואין לך את הצד שלו, את הנרטיב, את הצורה שבה הוא רע, אין לך. ואתה נמצא כאן בתוך מצב שאם נקביל את זה לבית דין, אין לך כאן שמוע ביניכם. אין לך כאן מצב שאתה יכול לשמוע בית דין, כמובן שאתה שומע בעל דין בלי לשמוע בעל דין חברו, ומאוד יכול להיות שאם שני הצדים היו יושבים ביחד, כמו מה שיכול להיות בדיון, ואם הייתה חקירה נגדית, אז דברים היו נמרים אחרת, דברים היו טון אחר, זה עוד יותר מחריף כאשר חלק במקורות שלך זה מקורות חסויים שמביאים לך מידע שלא לייחוס, אבל אין לך כאן שמוע ביניכם, וגם בכלל סדר דין, אנחנו יודעים, כל מי שלמד חושב משפט, אתה יודע שסדר דין זה לא רק, זה אומנם פרוצדורה, זה אומנם טכניקה, אבל זו טכניקה שיש לה תרומה דרמטית ליצירת הצדק. סדר הדין, גם בהלכה, אבל גם סדר הדין של הערכאות, הוא סדר דין שבסוף יש לו תרומה מאוד משמעותית ליצירת צדק. וכאשר אתה לא מקפיד על סדר דין, ואתה בהגדרה לא יכול להקפיד על סדר דין, אז אתה נמצא כאן במצב שאתה לא יכול, שאתה בעצם, אתה מוגבל מאוד מבחינת היכולת שלך לגבש אמת. בעיה נוספת, והיא גם קשורה לנושא של המקורות, תמיד אחת הסוגיות שתמיד עולות, זה היחס שבין משפט לתקשורת. אנחנו יודעים שפעם, לפני כמה עשורים, זה היה את חוק הסוביודיצה, הוא עדיין קיים, אבל אז זה היה בתקופה שבאמת בתי המשפט הקפידו. היה פעם שיועץ משפטי לממשלה הגן על החלטת הממשלה לזכור, לבטל הצגה של הקאמרי, שבעצם, אני כבר לא זוכר איזה משפט זה היה, נראה לי מסביב לעסק הביש,
הצגה של לא, לא מסביב להצגה הראשונה, אבל לא זוכר את הפרטים, הצגה של הקאמרי, שבעצם זה היה מחזה שבו הוא היה דומה למשפט שהתנהל בבית משפט. ואפילו את המחזה פסלו מתוך חשש שהוא ישפיע על השופטים. עכשיו, תמיד מדברים על זה שהתקשורת משפיעה על השופטים, שהשופטים קוראים תקשורת והם לחוצים, והיה הרבה מאוד, גם מסביב למשפט קצב, וגם מסביב למשפט אולמרט, טענות שבעצם יש השפעה של התקשורת על השופטים, והשפעה יוצרת עיוודין. אבל אני, מה שאני יותר מכיר מעבודה שלי, זה דווקא את המצב ההפוך. זה את המצב שבו רשויות תביעה משתמשות בתקשורת ככלי מניפולטיבי, בשביל לצבוע תיק, וזה אולי לא פחות חמור, ומה שקורה, שהרבה פעמים כלי תקשורת אין להם כלים להתמודד עם זה. בואו ניתן לכם כמה דוגמאות. הייתה את הפרשה המפורסמת, הפרשה האיומה של הקאט בירושלים, הקאט של האחד שזועק יחסית ברסלב עם שש נשים, נחשפו שם פרשיות מין איומות, והיה שם צו איסור פרסום טוטלי, מוחלט. הצו הזה גם, ניסו לתקוף את הצו הזה בבית המשפט העליון, סולברג, אז דן בתיק. המשטרה בעצם עמדה על צו איסור פרסום בכל הפרטים, אבל פתאום הסתבר שחלק שאחת הנשים ועובדות סוציאליות שהיו קשורות לזה התחילו להתראיין. עכשיו, איך הם התראיינו? איך יכול להיות שהם התראיינו? עכשיו, אנחנו יודעים שהמשטרה שלחה אנשים מסוימים להתראיין. זה משהו שאנחנו יודעים. בואו ניקח לדוגמה את פרשת מעוז בירושלים. רצח נורא, עורך דין ששקע בחובות כבדים של הימורים, מחליט לרצוח את שני הוריו בשביל, בשאיפה לרשת בירושלים, לרשת את הבית שלהם ואת הנכסים בשביל לכסות את חובותיו. עכשיו, ראיית הזהב שהכריע את המשפט שם, שבעצם הכריע תהליך, זה הייתה חברת מחשבים בירושלים, שהיא, זו חברה שבעצם ניתוח מחשב שהיא עשתה על המחשב של הנאשם, אז היא גילתה שהנאשם נכנס לכל מיני אתרי אינטרנט שמהם הוא שב את הידע המקצועי שאפשר לו לבצע את הרצח. הוא נכנס, הוא ניסה לברר האם אקונומיקה יכולה למחוק ראיות DNA, ניסה לברר טכניקות מסוימות לרצח בלי להשאיר סימנים, איך הוא יכול בעצם לעוות את הגופות ככה שלא אפשר לחקור. ואותה חברה היא חברה שבאה ונתנה רעיונות לכל כלי התקשורת והסבירה לכולם את ראיית הזהב והכל. עכשיו, אנחנו מכירים, החברה הזאת זו חברה שנקראת טיק-טק. זו חברה שאני מכיר אותה, זו חברה שעובדת עם השבק. זו חברה שעובדת עם המוסד ועובדת עם משטרת ישראל. החברה הזאת, זו חברה שהיא עובדת בחשיות מוחלטת. בעלים של החברה שגם מתראיין לערוץ 2 בחיים, אבל בחיים, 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 לא היה מעז לסכן את ההתקשרות שיש לו עם ערוץ 2 ועם כל התקשרות שיש לו עם השבק והמוסד ומערכת הביטחון, ולהתראיין ולחשוף שיטות עבודה ולחשוף טכניקות ולחשוף כאילו דברים שהם הכי חשאים שיש, בחיים אולם איזה תראיין, אם אולם מקבל איזושהי קריצה ממישהו שבא ואומר לו, לך תתראיין, למה? כי אנחנו, המשטרה, הפרקליטות, רוצים כאילו כבר לצבוע את התיק ולסמן אותו כתיק מוחלט, שבו אין, בעצם לשרן את התיק. בואו, יש את ה... עד המדינה בפרשת ניב זגורי, זו הייתה דוגמה קלאסית. ניב זגורי, ראש ארגון פשע, יש שם סיפורים, יש מורה בזה גם תיק השוטרים, בנפרד, גם התיק של השוטרים בצפון עם מתני החבלה. ואז ניב זגורי, אתם הרי יודעים, מישהו פעם קרא את הסכם עד מדינה? הסכם עד מדינה זה הסכם דרקוני. עד מדינה בחיים, אסור לו להתראיין, לפתוח את הפה, לצפצף, אסור לו כלום, הוא צריך להיות... זה הסכם שמצד אחד מדינה מתחייבת כלפיו להגנה הרמטית, להגנה טוטלית, וגם להגנה מפני תביעה, וגם להגנה מפני משפחות הפשע שרוצות לרצוח אותו, ובתמורה עד המדינה מתחייב לחשיות מוחלטת. ועד המדינה זה פתאום מתראיין לידיעות אחרונות. איך הוא מתראיין? האם אתם מעלים בדעתכם שעד מדינה יסכן את ההסכם שבעצם מבטיח גם את חייו ובטח גם את חירותו, האם הוא יסכן את ההסכם הזה בשביל רעיון עיתונאי? גם אם ידיעות אחרונות היו גם בכלי התקשורת היה נותן לו מיליון שקל, זה לא שווה לו. אלא מה? ברור שיש שם מישהו שקרץ. יש שם מישהו שאמר לו, מת ואש, אמר לו, לך תתראיין ותוציא. ובעצם יש כאן הרבה מאוד, שאתם רואים את שולה זקן, שפתאום מצלמות, ערוץ 10 מצלמות אותה, יוצאות ממשרדי יחה. מישהו פעם היה ביחה, יחידת חקירות ארצית, הרי אתה צריך להיכנס למשטרת בת ים. אתה מכירים, יש שם את השינגימל של המשטרה, אתה צריך לעבור את המשטרה, ושם בפנים יש שם רחבה פנימית, ושם יש מדרגות שעולות ליחה וזה. הרי איך צוות צילום עם צלם ועם בום ועם מקליט נכנסים ליחה ומצלמים שם את שולה זקן יוצאת מחדר החקירות, אם לא היה מישהו שפתח להם את השין גימל והכניס אותם ונתן להם אפשרות לעבור את כל המשטרה והכל, איך זה קרה? אלא מה,
שמדברים על השפעה של משפט בתקשורת, בהרבה מקרים זה מקרה, זה מקרים הפוכים. יש רשויות תביעה שרוצות לצבוע תיק. הן רוצות כבר שהתיק מבחינה ציבורית יהיה שרוף, יהיה גמור, שהן יודעים לדעת דימוי של עבריין למישהו מסוים, והיא עושה את זה. אבל במקרים אחרים, אצל בועז הרפז, או במקרים אחרים, שמה לא עשו פרשת נתן אשל, בתקופה שהפרשה הזאת, פרשת פוטצה, אז בהתחלה ניסו לתפוס את הצלמים, ניסו לתפוס את יועז הנדל וצבי האוזר, שהם מגיעים לשימוע שנעשה להם. אף אחד לא צריך להביא תמונה אחת. תמונה אחת. פרשת, בפרשת אלנסקי, ניסו לצלם את מסר, את עורך הדין של... את עורך הדין של אורי מסר, את עורך הדין של אולמרט, ניסו לצלם אותו, אף צלם לא הצליח להביא ממנו תמונה אחת, כי המשטרה לא רצתה שהוא יצלם. ואף צלם, מותקים, כי הצלם של הארץ היה היחיד שצריך לראות אותו רץ בדרך בנתיבי איילון, רץ בין מכוניות, אז הוא קפץ מהאופנוע שלו ורץ אחריו וצילם אותו. זאת אומרת, המשטרה ברצותה משחררת מדע, ברצותה מונעת מדע, ברצותה היא נותנת לך מדעת מה קורה, ברצותה היא לא נותנת לך מדעת מה קורה, ואתה בתוך תחקירן הרבה פעמים נמצא בבעיה, כי אתה יודע שהמקורות שלך נותנים לך מדע סלקטיבי. אתה לא יודע את כל התמונה, ואתה יודע שהרבה פעמים הם עושים בך שימוש, שימוש מניפולטיבי, בשביל להצליח לצבוע תיק מסוים כשהם רוצים, ולהצליח להלבין תיק אחר כשהם רוצים, כשהם מתאים להם. ו... יש לזה עוד הרבה הרבה דוגמות, ואני... אני טיפה, כולם כרגע דלג עליהם. עכשיו, בעצם, כשאתה, כשאנחנו בעצם מסתכלים קצת ככה בצורה יותר רחבה, ואין ספק שאני עכשיו כאן מדבר על משהו שיותר אווירה, שיותר קשור בעצם למקום, למקום שבו נמצא כאילו התחקירן. התחקירן הוא, התחקירן יש לו בעיה, את אותה בעיה שיש לחיילים. התחקירן הוא רוצח, הוא מפעיל גיליוטינה. זאת אומרת, הוא מחפש את הסיפור, הוא מחפש את הסיפור הקשה, ויש משהו מסוים שכאשר אתה, וזה גם משהו שאני שם לב, שזה לא משנה מהרגע שלך, כאשר אתה מתרגל, תמיד אני אומר עצמי בתחקירים, אני שמתי לב שבתחקירים הראשונים, הרי איך זה עובד, אתה מגיע לסיפור, את הסיפור הזה אתה מעביר לדוברות, במקרים שבהם אתה, לא, יש סיפורים שאתה לא רוצה שיתפו החוצה, אתה מעביר אותם לדוברות 24 שעות לפני הפרסום. זה זמן שמצד אחד אני לא יכולים להגיד שאין לי מספיק זמן להגיד, מצד שני זה לא יותר מדי זמן שהם יוכלו לשבש לך את התחקיר, ויש המון המון דרכים לגופים חזקים לשבש תחקירים, דרך איומים, ישירים, עקיפים. אני היה לי תחקיר אחד שקיבלתי, התחקיר אחד, שהוא בכלל על מישהו שהוא היה דמות שוליים בתחקיר, אז עליו, בשביל להוריד את החלק שלו, קיבלתי טלפון ישיר משר, שני טלפונים מחברי כנסת, שני טלפונים ממנכ"לים של משרדים ממשלתיים, שלושה טלפונים מעורכי דין בכירים, וטלפונים בהולים ולחוצים מהעורכים הראשיים של העיתון. מה עשית? למה לא בדקת? למה פה ולמה שם וזה? וזה כאשר יש להם 48 שעות. שיש להם מספיק זמן כאילו להילחם בך בדבר הזה, ולשלוח איומים, ומה קורה כאשר יש להם פחות זמן. עכשיו יש כאן המון, ותמיד יש את הלחץ הזה, אתה יודע שאתה, זה עובד, תמיד השיטה היא אותה שיטה, אתה שולח את המכתב עם השאלות, אתה מרים טלפון, אתה מוודא שזה הגיע, בהתחלה מאוד מאוד אדיבים אליך, אין בעיה וזה, נשתף פעולה, הכל בסדר, מחר תקבל תשובה מסודרת, בבוקר מתחילים האיומים, כאילו עוברים ככה כמה שעות, ואז מתחילים הזה, בהתחלה איומים ורומזים, אחרי זה צעקות וצרחות, ושיא הלחץ מגיע לצהריים, עד השלב שבו הם קולטים אם אתה נשבר או לא נשבר, ואחרי צהריים זה כאילו כבר השלב שכבר כולם מורבבים, ואז הם מתחננים שתן להם את הטקסט ותגיד להם ככה וככה וזה, ואז הם מתחילים לרדת, וברגע שמתחילים לרדת לך לפרטים, לפעמים אתה מוכן אפילו לדחות את זה בשבוע בשביל באמת לקבל תמונה מלאה. אבל מה שקורה שהרבה פעמים הסד הלחצים הזה הוא חשוב וחיוני, אבל יש לו בעייתיות מסוימת, והבעייתיות מסוימת זה שהרבה פעמים אני אדבר על שחיקה, על שחיקה שיש לתחקירה, שהרבה פעמים הוא יכול לפעמים, בגלל לחץ הזמן, בגלל העובדה שיש לו דדליין, בגלל העובדה שהוא צריך בסוף להגיש כתבה בזמן מסוים, הרבה פעמים הוא ימצא את עצמו, עושה לעצמו חיים קלים. מוותר על פרט פה ופרט שם, לא תמיד מצליב מידע איזה, לא, כמו לפעמים יש דברים שהם לא 100% והוא משאיר אותם. וזה בעצם בעיה מאוד מאוד קשה שעיתונאי צריך לטפל בה. עכשיו אני רוצה קצת לגעת בבעיות שבעצם שאנחנו תקלים בהן. אין ספק שהתשתית ההלכתית שאותה אנחנו מנסים לבסס בדבר הזה היא מבחינתנו היא חלקית. יש לא מעט מאמרים שנכתבו על הדבר הזה, יש לא מעט כנסים שנעשו על הדבר, שנעשו על השאלה הזאת של לשון הרע והכל, אבל כאשר אני בוחן את החפץ חיים כאילו as is, אז זה נכון שמצד אחד החפץ חיים מדבר על היתר של אמירת לשון הרע לצורך,
אבל מצד שני הוא מסייג את זה בשבעה סייגים מפורסמים, לבחון היטב שבאמת האם עלול לגרם נזק אם האדם לא יספר, שלא להגזים בתיאור העובדות, שהמגמה שלו תהיה רק להועיל ולא להזיק למי שמספר עליו, לוודא שקיים סיכון סביר שהדברים אכן יועילו, שלא תהיה דרך אחרת למניעת הנזק זולת סיפור לשון הרע, לוודא שלשון הרע לא יסב נזק שממש למי שמספר עליו ורק ימנע ממנו רווח, שהדברים יהיו ידועים לו בידי הברורה ולא מפי השמועה. אין ספק שכאשר נכנסים לפרטים הקטנים של חפץ חיים, יש לנו כאן הרבה מאוד מגבלות שאני יכול, אם היה לי יותר זמן, הייתי יכול לפרוס כאן, מגבלות שהן כמעט משביטות את היכולת של עיתונאי לעשות תחקיר. אני רוצה לדבר קצת על לצד הלכתי, אני אגע ממש בכמה נקודות, בדברים שאני לקחתי, אבל רוצה לגעת כן בלהבין את המטריה. זה נכון שמולים של עיתונים, מה שמעניין אותם זה לעשות כסף. הם רוצים להרוויח. אבל התקשורת, צריך להבין בתקשורת התחקירים, צריך להבין שמה שהמשנה אמרה, היזהרו בכבודה של מלכות שימלא מורה, שדרעו חיים בלאו, זה היום נכון על התקשורת. למה? כי בסופו של דבר, מה שמאפשר, זה נכון שיש המון המון תקשיר ותקנות, ובכל משרד משפטי יש יועץ משפטי, בכל משרד משפטי יש יועץ משפטי, ויש חוק שהוא מאוד ברור, ויש מערכת אכיפה, שהיא מערכת יעילה ברוב המקרים, ולמרות כל הדיבורים והלחץ הזה שמדינת ישראל היא מדינה מושחתת, ברוב המקרים מדינת ישראל נמצאת במקום יחסית מאוד מאוד טוב מבחינת הנורמות השלטניות, אבל בסופו של דבר, מה שמאפשר, אני תמיד טוען שבעצם שלטון, תואר מידות של נבחרי ציבור, זה בעצם כמו הרתעה צבאית. הרי בהרתעה אנחנו הרי יודעים, הרי החמאס והג'יהאד האיסלאמי וחיזבאללה הרי יודעים שצהל יותר חזק מהם, נכון? חיזבאללה הרי יודע שצהל יותר חזק מהם, אז למה הוא רוצה מלחמת לבנון השנייה? למה הוא הרי פותח בירי טילים? החמאס הרי יודע שבסוף הקטשו אותו, אז למה הוא בסוף פותח במלחמה? אבל יש משהו בפסיכולוגיה אנושית שהרתעה, בשביל שבאמת הרתעה תעבוד, זה לא רק לדעת, המורתע צריך, האויב שלך צריך לא רק לדעת שאתה יותר חזק ממנו, לפעמים הוא צריך להרגיש שאתה יותר חזק ממנו. זאת אומרת, במילים אחרות, בשביל שהרתעה צריך להתחזק, בשביל שתהיה הרתעה מול חמאס, לא מספיק שחמאס ידע שאפשר להשמיד את כל מאגר הנשק בגבול, הוא צריך פעם בכמה שנים לחטוף כל כך חזק על הראש, וזה על מה נראו ויראו, וזה באמת, הוא צריך שהחוויה של הרתעה תהיה חוויה מוחשית. ואם נסראללה לא פעם ב-10-20 שנה לא יחטוף על ראש מלחמה כבדה מאוד שדרום לבנון לא תהפוך להיות דם ויש את תימרות עשן, אז הוא ישכח שצהל יותר חזק והוא יתחיל לטפטף, אם זה חטיפות, אם זה טילים וקטיושות, אותו דבר זה מה שקורה בדרום. גם תואר מידות של נבחרי ציבור. זה נכון שנבחרי ציבור יודעים שיש תקשורת, אבל אם הם תחקירים שמדי פעם יש איזה ראש שנופל, אז הרבה מאוד אנשים שנמצאים במצב של פיתויים בלתי אפשריים, שיש להם המון כוח והמון שלטון, ואפשרות למנות מינויים פוליטיים ומינויים מקורבים, ואפשרות להצביע הצבעה כפולה בכנסת, והרבה, וכל הסיפורים שאנחנו מכירים, ואפשרות לקבל כסף במעטפות אם אתה שר אוצר והכל, הרבה מאוד מקרים, אם יש הציבור, נבחר הציבור, שמחזיק בידיו הרבה מאוד כוח, אין לו את החוויה המוחשית שהוא באמת יכול לחטוף, והוא גם ראה שלפני חצי שנה מישהו חטף, והוא יודע שהוא חטף לפני שנתיים, והוא רואה אנשים שחטפו, באיזשהו מקום תואר מידות לא ישמר. וצריך לדעת שבסופו של דבר המשטר התקין הדמוקרטי לא ייקון בלי תקשורת חופשית. כי מה שהתקשורת עושה היא בעצם, עיתונאי התחקירים הוא הזרוע הריכטה של הציבור. הוא בעצם העיניים והאוזניים של הציבור, כי רוב האנשים לא באמת יודעים מה קורה שם. ביכולת של עיתונאי התחקירים לבוא ולהביא סיפור, לדאוג לזרימת מידע רציפה בין המערכות השלטניות לבין הציבור, היא התנאי שאין בלתו. שלמעשה מאפשר את תור הבחירות. עכשיו, עוד נקודה שיש, אנחנו הרי מכירים את הרמה המפורסם שאומר, צריך להיזהר כשיושבים זין טובי עיר, להן בדבר הנהגת אנשי עיר בעיני הערכות וקוצה בזה, ודבר שהולכו לזה לזכות לזה, ונחלקו בדעות, עמדו למניין ולכו בתא רובה. כשעצו מחדר הקהל, צריכים להיזהר מאוד כל אחד, שלא נספר אחר כך דעתו, דעת פלוני, שהיה מתחילה בעניין זה להקל אותו פלוני, החברה ברבו עליו וכיחו ללך בתא דעתם. הרמה מתייחס למצבים שבהם הוא מתייחס להנהגת קהילות. והנהגת קהילות, שבה גם בה יש דמוקרטיה. יש בה שטובי העיר אליהם נבחרים והכל, אבל הרמה באה ואומר דבר כזה, את כל הדיונים, את כל הוויכוחים תשאירו בפנים, החוצה אל תוציאו. כלפי חוץ, כלפי הציבור, אתם צריכים להראות מצג אחיד, לא לומר, אנחנו מכירים את זה גם בהלכה, שדיינים אחרי שהם קמים בבית הדין, אז לא דיין, דיין לא יכול לומר, אני הייתי להקל ו... מה? כן. מה לעשות ורבו חבריי? אני הייתי להקל וחבריי להחמיר, ורבו על החבריי, אסור עדיין לומר את זה.
עכשיו, זה, הגישה של הרמה היא מתאימה מאוד למודל שנקרא, שהרב יעזרי לרל קרא לו דמוקרטיה סגורה. מה זה דמוקרטיה סגורה? זה הדמוקרטיה שאתה למעשה בקהילות ישראל מימי הביניים בכלל ואילך, שבה יש מעורבות הציבור, אבל מעורבות הציבורית היא מסתיימת ברגע שבו בחרת את הנציגים. כלומר, אתה בוחר נציגים ומאז אתה כבר לא מתערב. הנציגים הם אלה שעושים הכל, אתה סומך עליהם. ולכן יש חלק גם מהרספקט והכבוד כלפי הנציגים, זה זה שאתה לא מתערב בהחלטות שלהם. אבל כאן אצלנו, למעשה, אנחנו נמצאים בתוך משטר דמוקרטי שהוא דמוקרטיה דיפוזית נושמת. כלומר, זו דמוקרטיה שבה כל הזמן המשוב והאיזון החוזר שבין נבחרי הציבור לבין הציבור הוא קבוע. התקשורת כל הזמן עוקבת אחרי נבחרי הציבור. היא עוקבת אחרי יום ולילה, עוקבת אחרי מבחיר כל החלטה. בית המשפט כל הזמן פתוח וכל הזמן חשוף. המגמה היא כל הזמן רק להרחיב ולהרחיב, ובמבחן התוצאה, האמירה המפורסמת של השופט היהודי לואיס ברנדייס, שאור השמש מחטא את הכל, זה נכון. כלומר, המבחן הזה באמת נכון. ולכן צריך להבין שכאשר אנחנו מגבשים תשתית הלכתית שתאפשר תקשורת למשטר דמוקרטי, אנחנו חייבים מאוד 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 לחשוב עד כמה אפשר להקל ולפתוח וכן לתת אפשרות, כי אנחנו צריכים להבין שזה אינטרס עצום. וכמו שבדיני ממונות, אנחנו יודעים בדיני ממונות, בכל שני משפט אנחנו אומרים שבדיני ממונות אין דבר כזה להחמיר ולהקל. למה? כי בדיני ממונות, כאשר יש סכסוך בין רובן לשמעון, חומר לאחד הוא כולה לשני. וכולה לאחד הוא חומר לשני. גם כאן אתה בסוף מאזן בין ערכים. ואם תחמיר בדיני לשון הרע, אתה תקל מאוד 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 בפגיעה בציבור, בפגיעה באיכות השלטון, בפגיעה בתור עמידות של נבחרי הציבור, ובעצם אתה בעצם פוגע פגיעה דרמטית באינטרס הציבורי, ולכן האיזונים כאן הם איזונים מאוד מאוד, מאוד מאוד רגישים. וגם, אני אומר, חלק מזה שאני מסתכל בצורה קצת יותר רחבה, הצורך של התקשורת להתפרנס, כלומר יש כאן הרבה מאוד דברים שהם לדוגמה תמונות. מישהו פעם שאל אותי, למה אתם מביאים תמונות? למה צריך תמונות? תביא את ה... ברגע שאתה נותן תמונה, אתה ממש, אתה שם את זה על הפנים, על האדם, אתה מלבין את פניו והכל וזה. מה? עכשיו, בעצם צריך להבין ש... כלומר, כשאתה דן בתקשורת, אתה חייב להבין את המדיה, אתה חייב להבין את הלוגיקה שלה. אתה חייב להבין את הצורה שבה היא עובדת, בלי זה באמת אין אפשרות הרבה, אין אפשרות הרבה בעיות להגיע ל... להגיע לנקודה ש... להגיע לחקר האמת. אני הכנתי כאן משהו ארוך לגבי העיונים הלכתיים, אני אדלג לזה, אני רואה שהזמן שלי איתם עוד לפני שהתחלתי. אני רק רוצה ציטוט אחד מהקדמה של החפץ חיים שאומר דבר כזה. ואם הוא רואה יצר הרע שבו עניינים לא ינצח לאדם, הוא מרמה אותו בהפך, שמחמיר עליו כל כך בעניין לשון הרע, עד שמראה לו שהכל נכנס בכלל לשון הרע. ועל כן אי אפשר לחיות חיי תבל בעניין זה, אם לא שיפרוש לגמרי מעניין העולם. הרי מה הבעיה הכי קשה? אם אנחנו רוצים להיות גלת כושר בתחום הזה, אנחנו רוצים שהכל יהיה לכתחילה, אנחנו רוצים לנסות לאכול את הבשר החדש במזלגות הישנים והמשקל העשיר של ברטולד ברכט, ואנחנו לא מבינים שיש כאן אתגר שהוא באמת שונה, אז מה שיקרה זה שבסופו של דבר אנחנו נגיע למצב של שחור ולבן, ובעצם אנחנו אנשים שיראת השם מאוצרם יימנעו לחלוטין מלעסוק בתקשורת, כי הם הגיעו למסקנה שאין שום אפשרות לעשות את זה, ומי שעסוק בתקשורת זה רק אנשים שבעצם אין להם בעיה, כאילו, שבעצם הפרמטרים האלה לא רלוונטיים, כלומר הם לא מקבלים אותם. ואם אנחנו רוצים להגיע לתקשורת, שתקשורת שיש לה מטען יהודי, מטען של אתיקה יהודית אמיתית, ושהיא מוסרית, ושהיא רואה את עצמה כשליחות ציבורית, וכשליחות יהודית, וכשליחות רוחנית גם, ושיש לה מטרה באמת לתקן עולם במלכות שדי, אנחנו חייבים, חייבים, חייבים למצוא את האפשרות כן לתת מקום לביקורת ציבורית, כן לתת מקום לשיח הזה, כמובן בתוך מגבלות, כמובן בתוך מגבלות אתיות, אבל להבין את החשיבות שלה. תודה רבה.